שלום לכם, צער ומאתגרת בעופרה קוסמטיקס. נעים מאוד. אני הבאתי לך את מיכל, ומיכל סיפרה לי שמאוד מאוד מעניין אותה לדעת על איפור של עיניים שקועות. תראה, הרבה נשים סובלות מעיניים שקועות, עיניים קטנות, ומתקשרות להתמודד עם זה ביום-יום. הדבר הראשון והכי פשוט זה לעבוד עם פריימר לעיניים. שלמעשה זה מוצר שמעבר לזה שהגוון המעט בהיר שלו מאיר, לעצור מיכלי, מאיר את שטח האף-אף, הוא נותן לנו עמידות וקיבוע של כל בחירת איפור שנעשה למהלך היום. אני לא ממש הבנתי מה עשית עכשיו. קודם כל, שתי שאלות בשאלה שתבוא עכשיו. מה זה פריימר הזה שאמרת? ולמה את שמה את זה בעצם על העין? על משטח העין. כן, ולא מתחת. אז פריימר לעיניים זה מוצר שהתפקיד שלו, כשמו הוא, לקבע. הגוון הבהיר שלו גם נותן לנו תחושה של הערה ופתיחה. נכון. כשמה שחשוב לנו זה לקבע את החלק העליון. שם נשים תמיד מתלוננות שהעיפרון נמרח להם והמסקרה מתפוררת להם. אז למעשה... זאת הבעיה, מיכל? אחת הבעיות. לא, אחת הבעיות, אבל מעבר לזה, בגלל שאנחנו מחפשים לעשות פה תיקון לעין, אז חשוב לנו שהתיקון הזה יחזיק לאורך שעות. אז זאת אומרת שאם את שמה פריימר, אז הפריימר בעצם מקבע ומחזיק יותר טוב כל איפור שיבוא עליו. ולכן, זה בעצם מה שהיא כשמיכל מדברת על זה שאורח החיים הוא תחתני והיום הוא ארוך, ואני מחפשת משהו לשגר ושכח, אז אני יודעת שעם הפריימר... שגר ושכח. עם הפריימר אני יודעת שאני רגועה. והוא מגיע בגוון אחד. הוא מגיע בגוון אחיד, מתאים לכל אנשים, גם אני עם פריימר, ולמעשה זה מוצר שאפשר לעבוד איתו כל יום. מה הכי מעניין אותך בעצם באיפור של העין השקועה? העין, מכיוון שהיא שקועה מאוד קשה לאפר אותה, ויש גוונים מסוימים שמאפרים, וזה נראה בסופו של דבר כמו פנסים בעיניים. נכון. אז הכל... בגלל שהעצם של העין, אני מנסה להבין, בגלל שהעצם של העין... בגלל שמבנה העין, למעשה, העצם היא בולטת. נכון, אין כמעט אף-אף. הכל טמון בבחירת הצבע. במקרה הזה בחרתי ללכת על פלטה קלאסית, הרמונית, פלטת דיימונד שמתאימה כמעט לכל אישה. מניפה שהיא בעצם קצת מבריקה, נכון? קצת מבריקה, מהגוונים היותר קטמטמים עד לבהירים השמנתיים. כשלמעשה, כשאני רוצה לטפל בעיניים שקועות, אלה משפחות הצבע שאני צריכה לגשת אליהן. כמה שיותר בהיר. כמה שיותר בהיר, כמה שיותר אפרסקי, נותן לי תחושה חמה ומוארת. אבל איפה את שמה את זה? על האף או על העצם? אז אני משתמשת במכחול, תשימי לב מיכלי, מכחול שהוא מאוד מאוד קל לעבודה. עגול, מאוד מאוד קל לשימוש. אני בוחרת דווקא בגוונים הקטמטמים יותר, ואני למעשה מבצעת פעולה שנקראת חימום. אני לוקחת את הצללית ומטשטשת אותה על שקע העין הלוך ושוב. לא צריכה להיות מאפרת גדולה בשביל זה, ולא צריך גם לבזבז על זה יותר מדי זמן. על השקע של מתחת לעצם. בדיוק, ומברשת כזאת נורא מקלה עליי לעשות את זה בצורה מהירה ופשוטה. ואתה יכול לראות שהעין גם מקבלת תחושה חמה יותר, ומקבלת לנו... כן. מקבלת לנו תאורה. והאמת היא שהפרמייר הזה ששמת מתחת, הוא בעצמו כבר צבע. בדיוק. צבע בהיר. בדיוק, הוא גם מבהיר לנו, ובעזרת הצללית אני יכולה לתת לה תחושה מחוממת ומוארת, וככה אני מייצרת למעשה תיקון מורפולוגי של העין. את לא מתעסקת בכלל עם האף-אף? רק עם האזור של העצם? כמה שפחות להתעסק עם האף-אף על קו הריס. הבנתי. וכשאני רוצה להגדיל העין שקועה, אני צריכה לעבוד על הקצוות, ליצור לה גובה וליצור לה אורך. שזה מוביל אותי למעשה לפעולה הבאה. שהיא שימוש באייליינר ג'ל. אני בוחרת בתיחום. קודם כל אייליינר... זה נראה לי, מה זה מסובך? מה זה קל, ידידותי למשתמש, אתה לא מאמין. קודם כל... למשתמשת. למשתמשת. שאני אתחיל לשים אייליינר. אני משתמשת במכחול 0.4, תשימי לב מיכל, הוא מכחול זוויתי, אז הוא נורא מקל לי את הפעולה. ואני טובלת אותו, את יכולה לשים אותו ולראות שהוא קל וג'לי. זה נראה לי הדבר הכי מסובך בעולם, אייליינרים. תראה איזה מוטוריקה, פעם, פעמיים. זה מוטוריקה ויצירתיות. זה לא יצירתיות, זה פעם, פעמיים, 3, כמו שאת למדת איך להתלבש ולסגנן את עצמך, גם לזה את מתרגלת. אני לוקחת את המכחול ומייצרת זווית עליונה ותחתונה. למעלה עם המבט. למעלה. איך כולם אוהבים לעשות את הזווית הזאת? אני אגיד לך למה. כולם רוצים להיות קצת צינים. אני אגיד לך למה, משה. כי כשאני מתחמת את העין מחדש, אני יוצרת פה שינוי מורפולוגי, וזה מה שחשוב. אני יכולה גם עם כרית האצבע, תעצמי מיכלי, לטשטש
שזה אגב אחד הדברים הנורא כיפים בחומרים האלה, ובקלות הופכת אותו למרחים. תפתחי, וכבר תראה את ההבדל. גם יצרתי משיכה וגם יצרתי גובה. חן יקירתי, אני משאיר את מיכל בידיים האמונות שלך. תודה רבה. אני אחזור לקחת אותה. תודה רבה. להתראות. להתראות.